שלכם, אתם יושבים טוב? יופי, יאללה, בואו נעשה את זה בעמידה, קדימה. עבד עם הרכבים קוליים בתל אביב, בנתניה וגם פה בקריית אונו, וההרכב הזה שהוא הרכב מיוחד, שהוא רוב הרכבים שלי, של אנשים צעירים, וההרכב הזה הוא הרכב של פנסיונרים, שהוא ככה עם אווירה אחרת וטכניקה של עבודה אחרת וכיוון אומנותי אחר. הפעם האחרונה שאני שרתי מקהלה זה כשהייתי בבית ספר יסודי, ומאז חלמתי שאני רוצה לחזור למקהלה, כי מאוד נהניתי מהמקהלה, מאוד נהניתי לשיר. ופתאום כשהייתה באמת הודעה בעיתון של קריית אונו שביום שלישי אחרי התוריים, ככה זה התחיל, המקהלה נאספת, בדיוק מצא לי זמן טוב, אמרתי אני חייבת לנסות. ראיתי שאתה בוחר שירים מאוד מיוחדים שלא מושרים בפי כל העם. אני חושב שזה אחד הדברים שמאפיינים את הקבוצה הזאת. כשהתחלנו לעבוד, אני חשבתי הרבה איך לעבוד, כי הרגשתי שאם נשיר בשלושה קולות או בארבעה קולות, כמו שאני עושה בהרכבים אחרים, זה יהיה לנו קשה ולא נצליח להגיע לתוצאה שנרגיש מסופקים איתה. קראנו לזה שירים מפינות של תקליטים שפחות מוכרים, ושיש הרבה מה לדבר עליהם, גם מבחינה מוזיקלית וגם על הקשר בין המוזיקה לטקסט וגם על הטקסט. ואני מרגיש פה באיזה מין ארוחת קינוחים בחזרה הזאת, שזה באמת שירים נורא מיוחדים. אני אוהבת מאוד לשיר, אני אפילו לא יודעת במילים איך להסביר את זה, אבל זה נורא מרחיב לי ככה את הלב, מרחיב לי את ה... עושה לי כזה כיף כזה, כי זה שירים ישראלים, זה שירים יפים, זה שירים של ארץ ישראל היפה. ואפילו שאומרים שעוד יהיה לנו שני קולות, שאנחנו עוד לא הגענו לזה, אני לא צריכה את זה, אני שרה את השיר בקול האחד שלי, יש לי קול אלט. פשוט לשיר, זה מרחיב לי, עושה לי כיף כזה. אני בעצם במשפחה האישית שלי, אני הבן אדם השני הכי זקן. ההורים שלי נפטרו, סבא וסבתא שלי נפטרו, ובעצם זה איזשהו חיבור מאוד נעים עם אנשים מבוגרים ממני, ודרך עשייה משותפת. אני מאוד אוהב, מאוד מאוד אוהב את הקשר של עשייה, שאנחנו עושים משהו ביחד. אני חושב שזה ההרגשה של סוף מפגש, כמו שאנחנו מרגישים עכשיו, ששרנו ביחד והגענו ככה לאיזושהי, עשינו איזושהי כברת דרך, אפילו היום התקדמנו עם שיר אחד, ולאט לאט עוד שיר ועוד קצת ועוד איזה פינה ועוד טעות שאנחנו מצליחים לתקן. זה איזושהי עשייה משותפת נורא נורא נעימה, ויוצא משהו נורא משפחתי בהרכב הזה.